במסגרת פינת ההלכה אנחנו נראה כעת הלכה נוספת בהלכות שבת. בשולחן ערוך בסימן רש מבית סעיף א' כתוב, אפילו מי שצריך לאחרים, כלומר אפילו אדם שמבחינה כלכלית מצבו כל כך דחוק, עד שהוא נצרך לאחרים, הוא צריך שאחרים יסייעו לו מבחינה כלכלית, עוזרים, תומכים בו. אם יש לו מעט משלו, צריך לזרז עצמו לכבד את השבת. כלומר, יתאמץ כמה שאפשר להשקיע בשבת, בהוצאות שלו, מאכלים משובחים, דברים טעימים, דברים טובים, לכבד את השבת יותר מימים רגילים. על כן, צריך לצמצם בשאר ימים כדי לכבד את השבת. כלומר, גם אם הוא נדרש על ידי כך שבימי החול להוציא פחות הוצאות. אם הוא היה צריך לחלק את הסכום שלו, את ההכנסה שלו, בין שבעה ימים בשבוע, אז היה מחלק באופן שווה. פה תחלק בצורה שונה. בכל יום תוריד מעט, כדי שבשבת תוכל להשקיע יותר. למה באמת המצווה הזו כל כך גדולה? ראינו כבר באחד השיעורים הקודמים את הפסוק, אם תשים משבת רגליך וכו', וקראת לשבת עונג. יש מצווה לענג את השבת יותר מכל ימי השבוע. וקראת לשבת עונג. אחר כך כתוב, לקדוש השם מכובד. קדוש השם זה יום הכיפורים, שנקרא קדוש השם, יום הכי קדוש בשנה, והוא מכובד. שם לא כתוב, תענג את יום הכיפורים. כי ביום הכיפורים לא אוכלים, לא שותים, צמים. אז רק מכבדים את יום הכיפורים. לקדוש השם מכובד. איך מכבדים את יום הכיפורים? לובשים בגדים מיוחדים, יש שמשתדלים ללבוש דווקא בגדים לבנים ביום הכיפורים, שזה דבר גדול. הוא הופך להיות יום יותר יקר משאר ימי השנה. אבל שבת, וקראת לשבת עונג. כך הצטוונו, לענג את השבת. ובזה האדם מראה עד כמה השבת יקרה בעיניו. עד כמה היא חשובה בעיניו. שבת נחשבת שבת המלכה. שורש יום השבת הוא בספירת מלכות. גם שורש הפרנסה זה בספירת מלכות. אגב, נציין שגם שורש האישה בספירת מלכות. גם האישה ביהדות נחשבת מלכה. נחשבת מאוד יוקרתית, מאוד מכובדת. עד כדי כך שכתוב בגמרא שאדם שמכבד את אשתו, פותח לעצמו שערים של פרנסה. אדם שיש לו קושי כלכלי בבית. רוצה יותר פרנסה. שיבדוק שני דברים. ששניהם שייכים לספירת מלכות. איך אני בכבוד האישה? האם אני נזהר שלא לפגוע בה במילים? לתת לה מחמאות טובות? לייקר אותה? לקנות לה בגדים יפים, תכשיטים יפים? אלה דברים שמביאים לו שפע של פרנסה. ואם בזה הוא לא בסדר כלפי אשתו, המעשים האלה חוסמים, ממש חוסמים. הוא מבזה את אשתו, מזלזל בה, פוגע בה. צריך לדעת שזה עצמו גורם לחסימה. כי כשהוא מכבד את אשתו, צריך לדעת, הוא לא מכבד את הגוף הזה שנמצא פה. הגוף הזה יש לו נשמה. כל אדם יש לו את הנשמה, שזה האני האמיתי, ושורש נשמת הנקבה בספירת מלכות. אז כשאתה מכבד אותה, אתה מכבד את השורש הרוחני שלה, ואז מוריד לעצמך שפע של פרנסה מאותו מקום. אותו דבר השבת. השבת גם כן, שבת המלכה. הקדוש ברוך הוא ברך את השבת, קידש את השבת, כמו שכתוב בפירוש בתורה. וכשאדם מכבד את השבת, מביא לעצמו שפע של פרנסה. הגמרא אומרת, מזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה ועד ראש השנה. כל שנה בראש השנה הקדוש ברוך הוא דן את האדם וקובע את כל התחומים, מה יהיה לו בשנה הבאה, פרנסה, בריאות, כל מה שצריך, התחתן השנה, לא התחתן, ילדים. בראש השנה קובעים את גורלו לכל השנה. יום ראש השנה זה יום של דין, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון. לכן בראש השנה מתאספים בתי כנסת, משתדלים להתפלל, תקיעת שופר, כל מה שעושים. יש הרבה מצוות שהן חשובות בפני עצמן, ויש בזה גם את המשמעות של יום הדין, שזה יום ראש השנה. על כל השנה הבאה. אז מזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה ועד ראש השנה. חוץ ממה? חוץ מהוצאות שהוא מוציא על דבר מצווה. ואחד מהם זה השבת. כשהאדם מוציא הוצאות על השבת, צריך לדעת שזה לא בתוך החשבון של ראש השנה. כמובן אין הכוונה שהוא ילך ויתחיל בזבז כספים בלי חשבון על שבת, על שטויות. יגיד, זה לא על חשבוני, זה על חשבון הקדוש ברוך הוא, זה לא ממה שקצבו לי. הכוונה כאן, במה שבאמת מייקר את השבת, במה שבאמת חשוב לשבת, רק, ואתה מבין, זה טוב, זה חשוב, צריך להוציא את זה לכבוד שבת, אבל אתה אומר, אולי קצת מה יהיה עם הפרנסה. בדבר הזה, שאתה יודע שצריך אותו לשבת, זה חוץ מהחשבון שנקבע לאדם בראש השנה, שהקדוש ברוך הוא אחר כך מוצא את הדרך, איך לתת לו את הסכומים האלה שהאדם הוציא על השבת. זה מה שכתוב, וקראת על השבת
עונג, תענג את השבת. יש עוד הלכה בשולחן ערוך שכדאי לקרוא אותה גם, בסימן רשנון. כתוב כאן, זה נוגע להכנת הסעודות לשבת, ישקים בבוקר, ביום שישי, להכין צורכי שבת. כלומר, חשוב שכל אדם בעצמו יזדרז ביום שישי להכין צורכי שבת. ואפילו יש לו כמה עבדים לשמשו. יש לו בבית עוזרים, משרתים, בימים ההם היו עבדים. ישתדל להכין בעצמו שום דבר לצורכי שבת כדי לכבדו. יש לו משרתים, יש לו פועלים, יש לו עבדים. בכל זאת, תשתדל להכין מה זה שום דבר, איזה דבר. לפחות איזה דבר שאתה בעצמך, בגוף שלך, תכין לכבוד שבת כדי לכבד את השבת. כי אדם שהוא עשיר, ותמיד כולם משרתים אותו, והוא עצמו הולך ותורח לצורך עניין כלשהו, זה מראה כמה הדבר יקר בעיניו. כמו למשל כתוב בתורה שכשיעקב אבינו ירד למצרים, יוסף היה שליט במצרים, ויעקב חשב שהוא נטרף. טרוף טורף יוסף, ראה את הקטונת שלו מלאה בדם, הוא לא ידע שזה תרגיל שהבנים עשו. חשב שבאמת נטרף יוסף. מבשרים לו אחר כך שיוסף נמצא במצרים. אז הוא ירד למצרים. יוסף שומע שאבא מתקרב, כתוב בתורה, ויאסור יוסף מרכבתו. מה זה ויאסור יוסף מרכבתו? הוא עצמו ירד לאורווה של הסוסים, לקח את המרכבה, רתם אותה לסוסים, עלה, התחיל לדהור. יוסף, אתה המשנה למלך. כמה משרתים יש לו, כמה עבדים היו לו. בימים ההם, כבוד מלכות זה הדבר שהוא בלתי נתפס במושגים של היום. מלך היה כמו אחד שהוא כל יכול, מה שהוא רוצה הוא עושה, ופרעה אומר לו, על פיך יישק כל עמי, הכל יהיה על פיך. רק הכיסא יגדל ממך, רק התואר שלי יהיה מלך, אבל יוסף התנהג במצרים כמו מלך. אבל הוא הולך בעצמו, רותם את המרכבה כמו עבד פשוט. למה? אני הולך לראות את אבא. הדבר היה כל כך יקר בעיניו, עד שהוא עצמו הלך וטרח בדבר. אותו הדבר, כמה שהדבר יקר בעיניך, כך אתה בעצמך משקיע בו, ולא רק נותן לאחרים שיעשו. לכן אומר כאן השולחן ערוך, שאפילו אם יש לו משרתים, עבדים וכו', לשמשו, ישתדל להכין בעצמו שום דבר לצורכי שבת כדי לכבדו. שיהיה זה דבר שאתה בעצמך תעשה. והוא מביא כאן עדויות מחזל. בתקופת האמוראים היו אנשים מאוד גבוהים מבחינה רוחנית, מנהיגי הדור בזמנם, שהיה להם גם כבוד מלכות. כי רב חסדה היה מחתך ירק דק דק. רב חסדה היה לוקח את הירקות והיה קוצץ אותם. את הפטרוזיליה וכדומה, הוא היה קוצץ אותם, הכין אותם לאשתו או למשרתים, מי שהיה עושה שם, לכבוד שבת. ורבה ורב יוסף היו מבקעין עצים. בזמנם הרי היו מבעירים אש לצורך בישול על ידי עצים. רבה ורב יוסף, שהיו גדולי הדור בזמנם, היו יוצאים לחצר, לוקחים גרזן, מתחילים לבקע את העצים, להכין פיסות עץ קטנות, כדי שיבשלו בהם. לכאורה זה לא לפי כבודו, רב גדול, עם כל המעלות שלו, אבל הוא אומר, השבת כל כך יקרה בעיניי, שאני עצמי רוצה לתרוח עבורה. רב נחמן היה מתקן הבית, כלומר מארגן את הבית, ומכניס כלים מצריכים לשבת, ומפנה כלי החול. ידוע שבשבת חשוב שהשבת תהיה יקרה, שיהיה גם סט כלים מיוחד לשבת. הסט הכי יוקרתי שיש בבית, מכינים אותו לשבת. אז הוא היה לוקח את כל הכלים של יום החול, מאחסן אותם בארון, מוריד את הסטים של השבת, מארגן את הדברים לכבוד שבת. חשוב גם לציין שזה לא רק בכלים שאוכלים בהם, גם הבגדים. חשוב שלכל אדם יהיו בגדים מיוחדים לכבוד שבת, בגדים הכי יפים, הכי מכובדים, הכי יוקרתיים, שיכין אותם לשבת. ומהם ילמד כל אדם, ולא יאמר לא אפגום כבודי. לא יאמר האדם, אני, לא לפי המעלה שלי, שאני אלך עכשיו להתעסק במטבח, לעזור לאשתי בבישולים, הרי אני אדם מאוד חשוב, על זה לא יאמר לא אפגום כבודי. כי זהו כבודו, שמכבד השבת. כל אדם שמכבד את השבת, זהו כבודו. למה זה דומה? כולנו יודעים, ניקח למשל דוגמה של ראש עירייה. ראש עיר. ראש העיר יושב במשרד שלו. איך כל העובדים של העירייה מתייחסים אליו? מאוד בכבוד, נכון? הוא יושב על כיסא מלכותו, נקרא לזה, ובאים ומגישים לו ודואגים לו, מכבדים אותו. והנה מתבשרים כולם שנשיא המדינה אמור לבקר באותה העיר. והנשיא מגיע וראש העיר מקבל אותו בפתח של בניין העירייה ועולים יחד. פתאום אתה רואה שהנשיא יושב בכיסא המכובד, וראש העיר מוזג לו שתייה, מכין לו תה, יכול להיות. אתה ראש העיר, תמיד כולם מכבדים אותך. אבל מה הוא עונה? כמה שאני אדם מכובד, אבל כשהנשיא נמצא פה, אני אמור לכבד אותו.
ואם מדובר במלך, אז אדרבה, יש כבוד מלכות, מתייחסים אליו עוד יותר. זאת אומרת, ראש העיר מתכבד בזה, שהוא זה שמוזג את הכל לנשיא המדינה או למלך שהגיע. הוא מתכבד בזה. זה שהוא עכשיו משרת אותו. כך כל אדם שהשבת יקרה בעיניו, הוא יודע, הכבוד שלי הוא שאני בעצמי תורח לכבוד שבת. ובזה כדאי לציין, בכל בית שמדליקים נרות שבת, שזוהי ודאי מעלה גדולה וחשיבות גדולה שיש להדלקת הנרות, מי מדליק את נרות השבת? האישה מדליקה. למה יש מצווה להדליק נרות שבת? למה תקנו חכמים להדליק נרות שבת? ולמה דווקא האישה היא זו שמדליקה את נרות השבת? הדלקת נרות שבת זה חלק מכבוד השבת. כשמדליקים נרות לכבוד שבת, זה מכבד את השבת. חז"ל אומרים שיש בזה מעלה גדולה של שלום בית. חוץ מהאווירה הנעימה שהנרות, נרות דולקים, זה יוצר אווירה נעימה. מלבד זאת, יש בזה שלום בית. בזמנם לא היה חשמל. היו מדליקים נרות שבת, לא רק בשביל האווירה, זה היה צורך אמיתי. גם היום מדליקים נרות שבת, דבר שיוצר אווירה נעימה בפני עצמו, אבל נשאר העניין הזה של השלום בית. מה זה שלום בית? בשבת אסור להדליק חשמל, אסור להדליק אש. מה יקרה במצב שבו יש הפסקת חשמל, או נהיה קצר בבית? או ששכחו להדליק את האור לפני שבת. תמיד מסדרים שעון שבת, שידליק את האור, יקבל את האור בשעה פחות או יותר כשרוצים לישון. לא סידרו את זה. יושבים לאכול ליד שולחן השבת, בחושך. אם לא היה מצווה להדליק נרות שבת, היו יושבים בחושך. האישה מגישה את הצלחת של המרק, פתאום נתקלת במשהו, המרק נוזל על בגדו של בעלה או של מישהו אחר, ויש שם הקפדות וכעסים וצעקות. יש בזה בעיה של שלום בית. לכן יש מצווה להדליק נרות שבת, גם אווירה מיוחדת, וגם פותר את הבעיות האלה של השלום בית, של חיכוכים ואי נעימויות שיכולים להיווצר בחשיכה. אז למה האישה מדליקה נרות שבת? שהבעל ידליק. חז"ל אומרים שמכיוון שהאישה היא זו שנתנה לאדם הראשון שיוכל מעץ הדעת, אמנם גם הוא היה לא בסדר שהוא הסכים לאכול, ועל ידי זה באה מיטה לעולם. אדם כשנברא הוא לא היה אמור למות. מתי נגזר עליו כי אפר אתה ואל אפר תשוב? רק אחרי שאכל מעץ הדעת. לכן, מכיוון שהיא קיבתה נרו של עולם, נר השם נשמת אדם. מה התיקון של האישה על מה שהיא קיבתה נרו של עולם? שהיא תדליק נרות שבת. אור כנגד אור. אבל מה קורה אם האישה נמצאת בבית החולים ללידה? הלכה ללדת, או מכל סיבה שהיא נמצאת באיזה מקום, לא נמצאת בבית. המצווה על הבעל שהוא ידליק נרות שבת. יברך וידליק, כי המצווה שבבית ידליקו נרות שבת. כשהאישה נמצאת, המצווה מוטלת עליה שהיא תדליק. היא לא נמצאת, אז הבעל ידליק. אבל גם כשהאישה מדליקה נרות שבת, חשוב מאוד שמי יכין לה את הנרות להדלקה? הבעל. זה הבעל יסכם עם אשתו, את עושה כל מיני הכנות, בסדר, לא מתערב לך. אבל יש דבר אחד, תשאירי לי. הנושא הזה של הכנת נרות שבת. מי שזוכה להדליק בשמן, יש כמה דרגות בהדלקת נרות שבת. שמן זית זה הכי מעולה. אם לא, אז שמן סויה, אם לא, אפילו נרות פרפין. כל אחד לפי מנהגו. אם מדליקים בשמן, אז הוא זה שלוקח את השמן, מוזג, יוצק, מכין את הפתילות, מארגן. מדליקים נרות, אז הוא זה שלוקח את הנרות, קובע אותם בפמותים. שהוא יכין את הדברים לאשתו. למה? כי גם הוא היה שותף לאותו עניין של כיבוי נרו של עולם, שנגזרה מיטה לעולם, לכן גם הוא יהיה שותף בהכנה. והיא המדליקה, היא עושה את הפעולה העיקרית, כי היא זו שהביאה את הפרי ונתנה לאדם הראשון שיוכל, היא קיבתה נרו של עולם, אז היא גם מדליקה. אבל הוא היה שותף לעניין, לכן חשוב שהבעל עצמו הוא זה שיכין. קרה שלא יכין, ויצא לבית הכנסת, והיא רואה שאין זמן, אז היא תכין. אגב, נציין, אישה ששכחה להדליק נרות שבת, ועבר מקרה אחד שהיא לא הדליקה נרות שבת. למה? הייתה תרודה באיזה עניין, ועבר הזמן. אישה שלא הדליקה 20 דקות לפני השקיעה, אמנם יכולה להדליק גם קצת אחרי, אבל אם היא רואה שכבר הגיעה ל-5 דקות לפני השקיעה, ממש כבר סמוך לשקיעה, אסור לה להדליק יותר. כל לוח שנה, הלוחות המשוכללים, בכל לוח מהלוחות, לא אלה שהעסקים נותנים,
בדרך כלל הלוחות הטובים יותר, יש לא רק את השעה של הדלקת נרות, כניסת שבת וצאת השבת, אלא יש גם את השעת השקיעה. וזה חשוב שבכל בית יהיה גם לוח כזה. זה טוב להרבה דברים חשובים, כמו עד מתי אפשר להתפלל תפילת מנחה, צריכים לדעת לפי השקיעה. כשיש בבית את הלוח הזה, והיא רואה שעבר ה-20 דקות לפני השקיעה, תבדוק כמה זמן נשאר לפני השקיעה. עד כמה דקות, משהו כמו 5 דקות לפני השקיעה, עדיין יכולה להדליק. שלא תחכה עד אז כמובן, תדליק 20 דקות לפני. אבל אם קרה והתעכבה, יכולה להדליק בדיעבד גם לאחר מכן. אבל אם כבר היא רואה ממש שזה על הגבול של השקיעה, שלא תדליק. עדיף לא להדליק נרות שבת מאשר לחלל את השבת. אם היא תדליק את נרות השבת לאחר שנכנסה השבת, היא נכנסת לחילול שבת, עדיף שלא תדליק. אבל במצב כזה, צריכה לקחת על עצמה כנס. מה הכנס שהיא תיקח על עצמה? שמאותה שבת, שהיא דילקה עד להדלקת נרות שבת, באותה שבת, ולא הדליקה כי היא התעכבה בכל מיני דברים, מאותה שבת, כל שבת שתוסיף נר. אם הייתה רגילה להדליק שני נרות, תתחיל להדליק כל שבת 3 נרות. 3 נרות. זה כנס שהיא כונסת את עצמה בכל שבת. אבל זה דווקא אם היא תמיד מדליקה, ופעם אחת שכחה. אבל אחת שלא הדליקה כמה שנים, והתחילה להתחזק ולשמור תורה ומצוות, לא אומרים לה, מעכשיו תבדקי כמה שבתות עברו עלייך, תאספי את כל הנרות האלה ותתחילי להדליק גדוד של נרות בכל שבת. זה לא, אין כנס כזה. אבל באופן שהיא כן מדליקה, רק פעם אחת קרה שמעדה ונכשלה ולא הדליקה נרות שבת, אז כל שבת הוסיף לעצמה עוד נר מדי שבוע בשבוע. נסיים כאן בעוד הלכה שנמצאת בשולחן ערוך, מה שנוגע לכבוד השבת, ירבה בבשר ויין ומגדנות כפי יכולתו. כלומר, כל אדם בשבת ישתדל להרבות יותר מכל השבוע בבשר ויין ומגדנות. מה זה מגדנות? כל מיני ממתקים, פיצוחים, דברים טעימים, דברים שיגרמו לו לייקר את השבת יותר על ידי שהוא מוכיח שהשבת כל כך מכובדת על ידי שהוא משקיע בה כל כך הרבה יותר מכל השבוע. האם חייבים לאכול דגים בשבת? התשובה היא שלא, לא חייבים לאכול דגים בשבת. מה שכתוב שטוב לאכול דגים בשבת וחשוב לאכול דגים בשבת, זה אדם שאוהב דגים. אדם שאוהב דגים, דג הוא מאכל יוקרתי. לכן אמרו, תכבד את השבת על ידי מאכל יוקרתי, גם של דגים. אבל מי שאומר, אני לא אוהב דגים, לא אוהב דגים, אל תאכל. לא צריך להכריח את עצמו כאילו שיש איזו סגולה באכילת דגים בשבת. מי שאצלו הדג נחשב מעדן, מאכל יוקרתי, שיראה איך לשלב את הדגים בסעודות השבת. מי שלא, שלא יאכל דגים. אוהב בשר, אוכל בשר. לא אוהב בשר, אוהב עוף, יאכל עוף. מה שהוא אוהב אצלו מכובד ויקר בעיניו. והאישה מצד עצמה תדאג לשבת להכין את המאכלים הכי משובחים. הדברים הכי טובים שהיא יודעת לעשות, סלטים הכי משובחים, את זה שהיא תכין לכבוד שבת. חשוב לסיום לציין עוד נקודה אחת שהיא מאוד מרכזית, קצת יותר גבוהה מבחינה רוחנית, אבל גם היא בהישג יד של כל אדם. כשמדברים על עונג שבת, יכולים להיות שני בני אדם, הכינו את אותם מחנות לשבת, מאכלי יוקרה, השקיעו בשבת, ובאמת אוכלים בשבת סעודה מפוארת וחשובה, כראוי לענג את השבת. מגיעים לעולם האמת, רואים שיש הבדל גדול בשכר ששניהם מקבלים. שניהם מקבלים שכר גדול, קיימו וקראת לשבת עונג, מה נאמר אחר כך? אז תתענג על השם, ברכבתיך על במותי ארץ, חיי נצח. אבל יש הבדל גדול בשכר שלהם. והאחד בא ושואל, אבל למה? הרי מה שאני עשיתי גם הוא עשה. אכלנו את אותם דברים, השקענו את אותו תקציב, המצב הכלכלי שלנו אותו דבר, התאמצנו בשווה. מה פשר ההבדל? למה הוא קיבל פי כמה וכמה ממני? מראים לו באותה שעה את המחשבות שחלפו בראשו בזמן שהוא אכל את מאכלי השבת. הרי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות. יש אדם שכשיושב לסעודת השבת, מכוון על מה שחזל מכנים חכמי ישראל, חכמי המוסר, מכנים בשם הנעת קרסו. יש פה אוכל טעים, חושב עכשיו על עצמו, על קרסו, על הבטן שלו, רק עכשיו לאכול. אז הוא מקבל שכר, כי הוא קנה את זה לכבוד שבת, אבל השני, לפני שישב לאכול, או תוך כדי האכילה, חולפת לו מחשבה בראש, הוא מחנך את עצמו לזה. את זה אני אוכל לכבוד שבת קודש. אני מעצמי לא הייתי משקיע סעודה כזו מפוארת. הייתי אוכל, כמו מה שאני אוכל ביום חול רגיל, איזה דברים פשוטים וזהו. למה השקעתי את כל זה? לכבוד שבת, כדי להראות שהשבת יקרה בעיניי. מחשבה כזו חולפת בראשו, שהוא לא חושב על הנעת קריסו, אלא זה לכבוד השבת. נכון שאני אוכל, מי אוכל? אני אוכל. אבל זה לכבוד שבת.
השכר שלו גדל פי כמה וכמה, מתעצם הרבה יותר מאדם אחר. למה זה דומה? נתאר לעצמנו אדם שהוא תושב אילת. ומודיעים לו שהראשון לציון, הרב הגדול, מגיע להתארח באילת, והוא יסעד אצלו בארוחת צהריים. והוא כל כך שמח על הזכות שנפלה בחלקו, שאותו רב יאכל אצלו. מה הוא עושה? מכין הכל, נכון? כל מה שבידו להכין, מכין. כדי שהסעודה תהיה יפה, מפוארת, מכובדת. מגיע אותו רב גדול, נניח שהוא ישיש בן 98. אותו רב מפורסם, מושיבים אותו בראש השולחן, על הכיסא הכי מכובד, ויש על השולחן בשר, דגים, מטעמים, סלטים, אוכל הכי יקר שרק אפשר. מי עוד יושב ליד השולחן? בעל הבית, אשתו וילדיו. מי אוכל את כל מה שנמצא על השולחן? אותו אדם בן 98 יאכל את כל מה שיש על השולחן. מי שאוכל זה בעל הבית, אשתו וילדיו. אותו רב בקושי טועה משהו. אבל מה הדבר הזה נחשב? למה עשיתי את כל זה? לכבודו של הרב. נכון שאני אוכל את הכל בסוף, המשפחה שלי יאכלו את הכל. אבל את זה עשיתי לכבודו. בלעדיו הייתי עושה ארוחה פשוטה. כך גם השבת. אם האדם מתייחס לשבת, את כל הפאר וההדר הזה עשיתי לכבוד שבת. רק בסופו של דבר מי אוכל? אני ובני ביתי. אבל זה לכבוד שבת. על המחשבה הזו לבד, דרגתו עולה פלאים. השכר שלו הרבה יותר גבוה. וזה נכון לא רק בשבת, בכל תחום בחיים. אדם שתורם כסף לבנות בית כנסת. אם בזמן שהוא חותם על הצ'ק, חולפת לו מחשבה בראש, השם שלי יהיה על כל הקיר שם, וכל מי שיכנס ידע שאני בניתי, וכבודי יעלה בעיני כולם. הוא יקבל שכר, כי הוא בנה בית כנסת. אבל אדם אחר, שבזמן שחתם על הצ'ק, חשב על זה, עכשיו יהיה בית השם, יהיה לאנשים איפה להתפלל, יהיה מקום לשיעורי תורה, והוא לא מחפש להבליט את עצמו. אם כי כתוב בהלכה שטוב לפרסם את שמו של התורם, כדי לדרבן אחרים שגם הם יתרמו. אבל הוא עצמו מצידו מרגיש שלא ישימו את השם שלי בכלל. שלא יפרסמו את השם. אם זה מועיל לטובת העניין, שיפרסמו. אבל מצידי אני לא צריך את השם. העיקר שאני עושה את מה שצריך, שכרו פי אלף, פי מיליון, יכול להיות יותר מהאדם האחר שבנה. וכך לא רק בית כנסת, כל דבר מצווה. בנה בית חולים, עשה, השקיע, כל דבר טוב שאדם עושה, יש הבדל גדול במחשבה. על עצם הפעולה הטובה הוא יקבל שכר. אבל ככל שמחשבתו גבוהה יותר, כך גם שכרו גדל פי כמה וכמה. נאחל לכולנו שנזכה באמת לשפע וברכה מהשפע של השבת שיבוא על כולנו, אמן ואמן. אמן.